קיבלתי בקשה מאחת הנשים בפייסבוק להראות איך סורגים במסרגה אחת צמה בולטת. אז זה מה שאני אראה עכשיו. התחלתי עם 12 תפרים של עמוד בשורה הראשונה, ועכשיו אני בדיוק מגיעה לחלק שבו אני צריכה ליצור את ההצטלבות. זה מה שעשיתי כבר בשורה השנייה. אז אני מתחילה את השורה עם שתי עיני שרשרת כגובה תפר עמוד. אני לא סורגת לתוך הראש הראשון, מאחר ושתי עיני השרשרת משמשים כתפר. אני סורגת שני עמודים לשני הראשים הבאים, זה עמוד ראשון ועמוד שני. לתוך הראש השלישי אני סורגת תפר של עמוד וחצי. אפשר גם לסרוג תפר של עמוד, אבל בגלל שהתפר הזה מורכב מעמוד קדמי ועמוד אחורי, תלוי באיזה צד סורגים, נוצר בצד מין פתח כזה, ותפר של עמוד וחצי מקצר קצת את הגודל של התפר, הוא קצת סוגר את הפינה. השלב הבא הוא לעבוד על ארבעת התפרים במרכז. כדי ליצור את האפקט של הצמה, אני סורגת תפר של עמוד משולש. ליפפתי פעמיים חוט מסביב למסרגה, ואני מתייחסת לארבע העמודים האלה כשני חלקים נפרדים. אני קודם כל סורגת לשלישי ולרביעי, ואחר כך אני חוזרת לסרוג לראשון ולשני. אז אני נכנסת בעמוד אחורי, עמוד קדמי, סליחה, אני נכנסת מקדימה ויוצאת מקדימה, וכל התפר נדחף קדימה, ועמוד משולש קדמי. אז אני מסיימת סריגה של עמוד משולש. אני סורגת עוד עמוד משולש, אבל עכשיו לתפר הרביעי. אני נכנסת עם המסרגה מקדימה מאחורי התפר ויוצאת מקדימה, כל התפר נדחף קדימה. אני מלפפת חוט על המסרגה ומסיימת תפר של עמוד משולש. השלב הבא הוא לחזור ולסרוג לשני העמודים שדילגנו מעליהם, הראשון והשני, ובאותו הסדר, מימין לשמאל. אז אני מלפפת פעמיים חוט מסביב למסרגה ומביאה את המסרגה לפני התפר הראשון. סורגת עמוד קדמי, דוחפת אותו קדימה, מלפפת חוט ומסיימת סריגה של עמוד משולש. שוב מלפפת פעמיים חוט מסביב למסרגה וסורגת מאחורי העמוד השני שדילגתי מעליו. בשלב הזה הסריגה כבר, החתיכה מתחילה להתכווץ וכבר רואים את האפקט של ההצלבה. התפר הבא אני סורגת תפר של עמוד וחצי כדי לצמצם את גודל החור שנוצר כאן בצד, ועוד שני תפרים של עמוד משולש. לאחד, והאחרון לתוך העין שרשרת השנייה. התפר הראשון בשורה הוא למעשה מורכב משתי עיני שרשרת. אני עולה שתי עיני שרשרת, מסובבת את מה שסרגתי, וזה בדרך כלל השלב של ההתקפת לב, שלא כל כך מבינים מה רואים. אז בואו נתחיל לאט לאט. לתוך הראש הראשון אני לא סורגת, מאחר ושתי עיני השרשרת משמשים לי כתפר. אני סורגת עמוד לתוך הראש השני. גם לראש השלישי והרביעי אני סורגת עמוד. סך הכל יהיו לי ארבעה עמודים בהתחלה. עכשיו זה השלב שבו צריך לפענח לאן לסרוג את העמוד האחורי.
אם מסובבים קצת את הסריגה, אפשר לראות את העמוד הראשון שאני צריכה לסרוג, העמוד השני, והשלישי והרביעי נמצאים מאחורה. כאן הם נמצאים מקדימה. אני מלפפת חוט על המסרגה, מסובבת אליי בשביל לראות לאן אני סורגת, ונכנסת עם המסרגה מאחור. אני למעשה סורגת עמוד אחורי. תופסת את החוט ומסיימת סריגה של עמוד אחורי. זה היה העמוד האחורי הראשון. החור הזה, ככל שסורגים יותר שורות, לא רואים אותו. שוב, אני מחפשת את העמוד הבא לסרוג אליו. הוא שוכב מאחורה ובולט. אני נכנסת מאחוריו, מושכת חוט ומסיימת סריגה של עמוד. עכשיו, שני התפרים שלמעשה כאן נמצאים מאחורה, אני צריכה להביא אותם אחורה. אפשר לעזר באצבעות ולדחוף אותם. גם כאן אני סורגת עמוד אחורי בשביל לדחוף אותם החוצה. אז זה העמוד השלישי של הדוגמה של הצמה, והרביעי כבר הרבה יותר קל. אני נכנסת מאחורה, יוצאת מאחורה, דחפתי את כל התפר אחורה, אני מושכת חוט ומסיימת סריגה של עמוד. נשארו לי עוד 4 עמודים עד לסוף השורה הזה. 1, 2, סליחה, בטעות סרגתי לתוך המקום הלא נכון. 1, 2, 3, ולא לשכוח את העמוד הרביעי שמורכב משתי עיני שרשרת, נכנסים לתוך העין השנייה וסורגים לתוכה את העמוד האחרון. לפני שאני מסובבת, אני סורגת שתי עיני שרשרת כגובה של תפר עמוד ומסובבת, וכבר אפשר לראות בבירור את ההצטלבות של הצמה. עכשיו אני אסרוג עוד שתי שורות. לתוך הראש הראשון אני לא סורגת, אני סורגת עמוד לראש השני, לשלישי ולרביעי. עכשיו אני רוצה להמשיך להקפיץ את הצמה קדימה, אז לתוך 4 הראשים הבאים אני אסרוג 4 עמודים קדמיים. ליפפתי חוט על המסרגה, אני תופסת עם המסרגה את התפר הבא, את העמוד הבא, דוחפת אותו קדימה, מסיימת סריגה של עמוד קדמי. ממשיכה, עמוד קדמי, פעם שנייה, פעם שלישית ופעם רביעית. עכשיו 4 עמודים לתוך הראשים של התפרים מהשורה הקודמת, ולא לפספס את התפר האחרון שמורכב משתי עיני שרשרת. שוב אני עולה שתי עיני שרשרת ומסובבת. עכשיו שורה נוספת, אני אסרוג 4 עמודים לתוך הראשים של התפרים מהשורה הקודמת, 4 עמודים אחוריים, זאת אומרת אני אמשיך לדחוף את התפר אחורה. אתם רואים את הצלעות שנוצרו, זה צד שמאל של הסריגה, של הצמה. אני אמשיך לדחוף אותם אחורה, ושוב 4 עמודים רגילים. אז אני נכנסת לראש השני, סך הכל יש לי כבר 2 ו-3 ו-4, ועכשיו אני נכנסת מאחורי עמוד אחורי, אני נכנסת עם המסרגה מאחורה,
כדי לדחוף את כל התפר אחורה, ואני מושכת חוט ומסיימת סריגה של עמוד אחורי. אני חוזרת על הפעולה הזאת סך הכל 4 פעמים, מאחר והעצמה שלי מורכבת מ4 תפרים. כמובן שאפשר ליצור את אותו האפקט גם עם מספר שונה של תפרים. אפשר ליצור ספירלה מאוד יפה, עמוד ספירלה מאוד יפה משני תפרים בלבד. אתם מוזמנים לנסות בדיוק אותו העיקרון. ועכשיו אני סורגת 4 עמודים לתוך הראשים של התפרים מהשורה הקודמת. עולה בשתי עיני שרשרת, ועכשיו שוב מגיע השלב של ההצלבה. אני חוזרת בדיוק על אותה פעולה. אני אראה את זה פעם נוספת. אני סורגת עמוד לשני הראשים הבאים, כדי שסך הכל השורה תתחיל עם 3 עמודים, שתי עיני שרשרת ושני עמודים. בתפר השלישי אני סורגת עמוד וחצי כדי להוריד את גובה החור שנוצר לי מההצטלבות. עכשיו אני אסרוג עם תפר משולש לתוך התפרים השלישי והרביעי, מימין לשמאל. אני מדלגת על 1 ו-2, עוברת ל-3 ו-4. סורגת לתוך העמוד הקדמי. עכשיו אני סורגת עמוד קדמי משולש לתוך התפר הרביעי, ועכשיו כשאני אחזור לתפרים שדילגתי מעליהם אני אצור את ההצטלבות. מלפפת פעמיים, חוזרת לתפר הראשון שדילגתי מעליו, נכנסת תחתיו לדחוף אותו קדימה, מסיימת סריגה של עמוד משולש וסורגת לתוך התפר השני שדילגתי מעליו. הסריגה תמיד מימין לשמאל. עכשיו אני סורגת תפר אחד עמוד וחצי כדי להוריד את גובה החור שנוצר לי כאן מההצטלבות, ו3 עמודים רגילים, 1, 2, 3. תמשיכו כך. אתם יכולים לסרוג צעיף מאוד ארוך, חולצה, תיק, כל מה שעולה לכם, עולה בדעתכם. זה יכול להיות גם חגורה מאוד יפה, אחלה אפקט. יש גם דרך ליצור את העצמה הזו הרבה יותר שטוחה ואטומה עם תפר טוניסאי. אני אראה את זה בהזדמנות אחרת, בסרטון אחר. אז ככה סורגים צמה בולטת עם תפר של עמוד ועמוד משולש בהצלבה. סריגה מהנה.